זה סיכום שבוע המסחר 27 עד 31 לאוקטובר 2025. אנחנו מסתכלים כרגע על גרף שבועי של הספאי, 500 המניות הגדולות ביותר בארצות הברית, זה המדד הראשי. אנחנו רואים אחרי שבוע, לפני 3 שבועות ככה, את הירידה הזאת הגדולה. לאחר מכן התבססות בטווח המחירים הזה ופריצה למעלה. שבוע הזה הייתה פריצה די מבטיחה. המחיר התחיל כאן למטה וסיים בשבוע, עבר את המחיר הזה, סיים יותר גבוה. הפריצה הייתה נראית די מבטיחה. שבוע המסחר האחרון די קצת קלקל את החגיגה במרכאות. התחיל באזור הזה למטה, במהלך השבוע עלה למעלה וסיים קרוב למחיר הנמוך של השבוע, אבל נראה מה קורה שבוע הבא ובהמשך. אז זה פשוט דבר קטן לשים לב אליו. כל עוד המחיר מתבסס מעל רמת המחירים הזאת של השיאים האלה, של שני הנרות האלה, אמור להיות בסדר, בהמשך מגמת עלייה, אבל נמשיך לעקוב. ממוצע נע 50 שבועות, ממוצע נע די ארוך. רואים שהוא במגמת עלייה, פה במתנה די MACD, בעקבות המחירים שדי עמדו במקום, הנפילה הזאת והמחירים שעמדו במקום, רואים את הכיפוף כלפי מטה, וברגע שהמחיר עבר את השיא והתבסס כלפי מעלה, רואים את הכיפוף כלפי מעלה. אז כרגע נראה טוב להמשך, אז נמשיך לעקוב. נעבור לגרף יומי של הספאי. אנחנו רואים את הנפילה הזאת החזקה מאוד למטה, התבססות בטווח המחירים האלה. זה ממוצע נע של 50 ימים, שגם מסודר במגמה עולה. את ההתבססות של המחיר מעל רמות השיא האלה, זה נראה טוב להמשך עליות, אבל עין תמיד פתוחה למה שקורה ולכל התפתחות. אז כרגע אין שינוי באסונות, הכל נמצא במנייתי, אז זה הכל בינתיים.